יוצא איזה? 1/7/2015, שכונת לייסי גרוב בעיר אלבסטר. נעשה איזה סרטון קצר, מתרשם מהשכונה. יש לנו כאן סך הכל 6 מגרשים. זה יהיה משהו בסגנון, הבית שאנחנו נבנה משהו בסגנון של הבית הלבן בש אמרתי. בסוף. נעשה סיבוב, נתרשם קצת מהבתים פה בשכונה, מהרחוב. החלק הזה של השכונה נמצא בקצב של התפתחות. זהו, שיהיה בהצלחה לכולם.